כאילו, אתה תמיד תמשוך את עצמך כמה שיותר למעלה, וכשתצטרך לנוח, תקרא נמוך יותר. הבנת? ואם אתה בחור אמיץ, אז אל תנוח. מה זה אומר? תקרא עד שתתעלף. אז תקום, תמשיך לקרוא. תתעלף, תקום, זה ככה. הבנת? אם אתה מספיק אמיץ, ואז תגיע יותר מהר. אני מכיר אנשים ש... ככה אני, רגע, שנייה, ככה אני עשיתי. קחתי את הליקוטי מוהר"ן, תראו, אני אגיד לכם משהו. בכל הליקוטי מוהר"ן כולו יש בסך הכל איזה כמה משפטים בודדים שבאמת כתוב מה רבי נחמן רצה. יש רק כמה משפטים בודדים. כל הספר זה מלא עצות, לתת צדקה, לשמור שבת, כל דרך כלל. זה לא מה שהוא רצה. יש פה ושם איזה כמה דברים ספציפיים שהוא מסביר מה הוא רוצה. עכשיו, המשפטים האלה אבל הם סתומים. הוא כותב, אם תבין את כל מה שאתה יכול להבין, תבין, נדיע לך שכל נקנה, אבל מה זה אומר? מי זה? מה זה? זה תן לך... שיהיה לך שכל מה? נקנה. אומר, אבל מה זה אומר שאני אבין את כל מה שאני יכול להבין? מה אני אמור להבין? איך אני אבין? מה זה שלמות? איך זה שלמות? הוא לא מסביר. יש חמישה דברים שנבדל מדעו ומדענו, נכון? אתה מכיר את זה? הוא אומר, רבי נחמן אומר, יש חמישה דברים שהשכל של אלוהים שונה מהשכל של בני אדם. שאתה קונה אותם. אבל הוא לא מסביר איך להגיע לזה, מה זה אומר, איך זה מתבטא, כלום. עכשיו אני, אז קודם כל, בספר פה, ותביאו לעותק אחד. יש פה, תראה איזה... זה חלק ראשון, אם אין פה... רק חלק שני. אז זה בסדר, אז אחר כך. כן, הוא ידע, הוא ידע. שנייה. עכשיו אני... עכשיו, אני בעיקרון... גם מה זה אומר אמיץ? שנייה. עכשיו, אני בעיקרון מסרתי את נפשי כפשוטו במרכאות. מה זאת אומרת כפשוטו? כוונה פשוט, לקחתי את הספר, והוא הצמוד אליי של רבי נחמן, והוא הצמוד אליי 24 שעות ביום. מה זה אומר 24 שעות ביום? זה אומר שאם הקרית שלי פה, אז הוא פה. עכשיו, אתה קם בלילה, אתה לא מצליח להירדם, אתה פותח, מדליק את האור, פותח, התעייבת, נרדם. פותח, קורא, נרדם, זהו, קם בבוקר, קורא, נרדם, ככה, זהו, עד שתבין, ואתה לא מבין, וזה עוד אחרי שכבר קראתי אותו עשרות פעמים, ועוד אחרי שכבר הבנתי אותו, אז התאמצתי להבין אותו עוד יותר, כי הבנתי שיש שם משהו חשוב שצריך להבין אותו. כן, ככל שמבינים יש איזה ספר... אבל עד הסוף, לא משנה לך כלום, אתה תבין אותו ואימא. מטאפיזיקה. אתה צריך להבין את התהליך ואימא. אני אמרתי לעצמי, גם אם הוא עולם גרוע, אבל קודם כל אני חייב להבין את מה שהוא כתב. כל משהו גרוע. אבל קודם כל נבין את מה שהוא כתב. לא יכול להיות שאני עוד לא הבנתי את מה שהוא כתב, וכבר החלטתי שהעולם גרוע. זה הספר...